שלום לכם, אנחנו כאן היום לראות מה יש בפסטיגל שהיה. בפסטיגל האחרון, היי סקול. אז אם אתם רוצים לראות, זאתי עוד חוברת, במאי חינוך רוזן. יש שם את רמי קורנשטיין, נראה לכם את כולם, לא כזה, ואני אראה לכם גם אם זה שווה. הנה בן-אל וסטטיק, והנה שירן סנדל, והנה אושרת, והנה דיה מורשת, והנה עודד פז. סליחה שאני לא מראה, אבל יש לי בעיה, כי אני מצלמה. סטומת, קטנה סמו. וכוכבים של סיימון שבפסטיגל. ומיכאל יאני, או שלא קוראים לה. אז נהיה ככה עכשיו. רק רגע. אני מנסה בכל כוחי עכשיו להראות לכם. עכשיו. רק רגע. אנחנו עכשיו מדפדפים. יש פה כל מיני דברים. ועוד מעט אני אומר לך, ואתם מקבלים תיק. אתם מקבלים הרבה דברים. אתם מקבלים מדבקות, למשל של תובל שפיר וישראל, ליאנה, הרבה מדבקות. חבל שהפסטיגל נגמר. אתם מקבלים תיק יפה כזה, גב איכותי כזה. הנה גם כתוב על משהו, היי סקול. הפסטיגל הגדול 2, פסטיגל 2, הגמר הגדול. ואתם מקבלים אוזניות. רק רגע, אני אפתח אותם. הנה האוזניות שלנו. אם עכשיו יישאר לנו זמן, אז ככה הם נראות, עם סימנים של כוכב, יפה כזה. אז יאללה ביי, אם נהנתם, תעשו לייק.